אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו בזכותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. באיזה שנה את נולדת? 1940. מה הייתה הסיבה שנולדת בבית? זה היה הנוהג המקובל? זה היה נוהג מקובל. עד אליי היא ילדה בבית. ממני ומטה היא ילדה בבתי חולים. אני זוכרת שגרנו בבניין בין 3 קומות. גרנו בקומה השלישית. זה היה בניין שהכיל 4 אחים. האבא שלי ועוד 3 אחים שלו ועם המשפחות. בעצם גרנו ב2 חדרים, אבל באותם זמנים זה נחשב דירות פאר. המשפחה שלך עלו עוד בשנות ה-20 כבר. נכון. מזכו. כן. מה ידוע לך בעצם על העלייה הזאת? זו הייתה עלייה קשה לאחר מלחמת העולם הראשונה. והם אמרו, נעלה לירושלים, כי ירושלים זו הייתה משאת נפש של כל יהודי. עלו לפה מעיראק לירדן, דרך סוריה, ומהצפון הדרימו לירושלים. אני זוכרת שמהמרפסת הזו בגיל 8 הודיעו על הקמת המדינה. פתאום כל הרחוב הזה, אגריפס, התמלא ברוקדים ושרים, עלייה חופשית, מדינה עברית. אני זוכרת מהומה ורעש ושמחה, הכל נהדר. הנה, יש לנו, הכריזו על מדינה, ותהיה עלייה חופשית, ולא עלייה בהחבא. למה קראו לזה שכונת הכורדים? כל הכורדים גרו משם, ולמטה עד הנחלאות, עד לגן סאקר. אז היו שם בתי כנסת, בתים של רבנים. תמיד צמודה לאמא שלי, היינו מאוד מחוברות, כי לא הייתה לה אמא, לא הייתה לה אחות שמהאמא, היו לה 4 אחיות, אבל מהאבא. והיא הרגישה כזה, היא רוצה אחות. אז היינו כמו אחיות, כמו חברות. היא הייתה חייכנית, היא הייתה... חייכנית, נוחה לבריות, רחמנית, אוהבת. אפילו לאנשים זרים נתנה תשומת לב, ורצתה רק לרצות את כולם. אהבתי לעזור לאמא בגידול הילדים, ועזרתי לה והאכלנו אותם. אני אף פעם לא הרגשתי בבית עוני, לזכותם של ההורים שלנו. להפך, הם התחננו לפנינו, אוכלו, תמיד היה אוכל. גם בימי הצנע היה אוכל. סעודת שבת, איך הייתה נראית אצלכם? משהו. הרחוב של השבת, של סעודת שבת, שישי בצהריים. שישי אמא שלי הייתה במטבח, מכינה קציצות ובחמוץ, עוף צלי, פיתות שהיא עשתה מוקדם בבוקר. והייתה מאפייה, למי היה תנור? הייתה שם בשכונה מאפייה, בערך ב7 בבוקר היינו לוקחים, אחי הגדול ואני, למאפייה, אופים לנו את הפיתות, מביאים אותם. ואז הריח של הפיתות הזה כבר נעשים שיכורים איתו. עושים את הסנדוויצ'ים של הבוקר, ואוכלים עם הקציצות בצהריים, וסעודת שבת, ליל שבת, היה את הבשר הכי טעים. ולא יושבת, שבו ונוחו
סבתא בשבילי, סבתא קובה קאדה. הסבתא הכי מדהימה בעולם. אני אוהבת אותה, ואני אוהבת את הקובה חמוסטה שלה. ויש לה קובה חמוסטה טעים. את לימדת אותי את הכוח של אוכל כגורם משפחתי ומאחד. אני תמיד אנסה לשחזר ולמצוא בדיוק את הטעם המיוחד של האוכל המדהים שלך. איך יצא הקאדה? טעים. בקול מסלסל ובנמונים. הערצתי מאוד את אבא שלי. היה איש מרשים, גבוה, יפה. ואבא אוהב אותנו, פינק אותנו. וזהו, כאילו הגן עלינו גם כל הזמן. זוכרת את החוויה הזאת שלקחו אותם לקולנוע בתור ילדים? כן. כמה מהילדים הוא היה לוקח. אותי ועוד שני אחים. יש לך איזה זיכרונות מהקצבייה, משוק מחנה יהודה? כן, היינו הולכים עוזרים לו ברישום. האחים שלי עזרו לו בקצבייה. היה תחרות בקצביות בין שני המשפחות. הוא היה קצב במקום אחד בשוק, והם היו קצבים במקום אחר בשוק, והוא היה קצת יותר בזה. משפחת בנאי הייתה גרה מול החנויות של אבא שלי ושלהם, ברחוב האגס. ולמעשה בגלל שהוא היה קצב, אז היה לכם גישה לבשר. אז בזה אף פעם לא היה מחסור. לא היה אף פעם. להפך, לא אהבנו. עד היום אני לא הכי חברה. מדינת ישראל, עשינו ז'נגגה בצדיים. והיא שעמדה לאבותינו ולנו בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מי מהמשפחה בילדות שהיית ממש קטנה, מי את זוכרת שהלך גם עם בגדים מסורתיים קורדים עם כזאת כפייה? סבתא שלי, סבתא מרים. מי בעצם הייתה הסבתא האמיתית? זאת הייתה מרים או חבובה בית בשבילך? סבא שלי. הסבא הוא מילא את התפקיד. סבא אליהו שימש לנו גם סבא וגם סבתא. הוא עזר לאמא והביא לנו דברים מהשור, ואם הייתה לה כביסה אז הוא קיפל תלה ומשהו, אדם טוב. כל המשפחה קראו לו צ'וצ'ה. עד היום קראו לו צ'וצ'ה. אנחנו אומרים לאיזה משפחה, אז לא יודעים, מזרח זה כל הקורדים ויש גם תימנים, אז כשאומרים משפחת צ'וצ'ה, בסדר. מכירים. צ'וצ'ה זה שם חיבה לציפור קטנה. באיזה שנה אתם הכרתם, תזכירי לי? ב-57. רחנה, דאגה לשידוך הזה. זה היה בערב? בערב. את הולכת, פתאום את רואה את שתי אחיות. את יודעת מי הם? כן. הם אמרו בדיוק. אמרו בואי אלינו, מחכים לך. ורוצים שתפגשי את קרמי. זה היה אחרי הקטע הזה עם הסרט שברחת הביתה, שניבלת. מה היה הלאה? הלאה, מגיעים אליהם, הוא לא בבית. איפה הוא? הם לא יודעים. כל החמולה הייתה חוץ מקרמי, חוץ מבעל השמחה. בעל השמחה הלך לכנסת. אחרתי קצת. הגעתי, ראיתי אותם בדרך. ואחרי המפגש הזה שהייתי אצלהם, שינית את דעתך? כן, לאט לאט. לאט לאט. איך הוא היה בתור מחזר? אבא שלה היה מחכה לה עד שבאנו, עד שחזרנו, מחכה לה בבית. הגעתי. זוכרת את התאריך המדויק לחתונה? בטח,
9/9/58 בקפה תלפיות. יום אביב בהיר מצח אותך אני זוכר, וכבר מאז היטב ידעתי שלא אוותר, כי לי היית בבת אני בכל יום ובכל ליל, היית לי כמלאך האל מתוך הערפל, רציתי לבקש ידך, רציתי לך לומר סוד אהבה שבלבבי שמור מכל משמע, רציתי לך לומר כי אהבתי ונגמר, אך לא העזתי גם כשהיה כבר מאוחר. סבתא רבקה בשבילי אישה טובה, גם זה אני טובת לב. סבתא רבקה הכי צנועה והכי יפה. את עולמי עם שחרת לי כל היום, את עולמי בלילה, את החלום, את בדמי, ברוחי ולבבי, את הניחוח המתוק, הפרח בגני. אני אוהבת אור. אמא שלך אמרה לך משהו. היא אהבה את רבקה מאוד, תעשה לה קניות, היא קנתה לה הכל. סבתא רבקה שלי, סבתא אהובה, בשבילי המודל לחיקוי והמילה האחרונה. היא תמיד הייתה שם, הופעות של הריקודים, כשסיימתי ללמוד באוניברסיטה, לבחור סביבת קלה, היא תמיד הייתה שם. בשבילי אמא זה היה, אמא היא הכל. אמא איתי כל הזמן. היא הייתה בעצם העולם כולו בשבילי. את עולמי עם שחרת לי כל היום, את עולמי בלילה, את החלום, את בדמי, ברוחי ולבבי, את הניחוח המתוק, הפרח בגני. חיים טובים, מאושרים, עם הרבה אהבה, הרבה ברכה. את עולמי עם שחרת לי כל היום, כן. ואני שגרנו בו, עכשיו נלך לראות מה נהיה מהבית ספר. בואי תספרי קצת על לימודים באליאנס. היו לימודים כיפים. היה חבל כאילו שמסיימים. הייתם צריכים לקום כשהמורה היה נכנס לכיתה? הייתם צריכים לקום? בטח, והמון המון כבוד. איזה מקצועות הכי אהבת ללמוד? היסטוריה, תנ"ך. שישיר זיכרון של שמחה מבואה היום. תמיד אומרים מה משפיע על הילד, החברה, ההורים, האופי שלו. במקרה שלי ההורים היו המשפיע העיקרי. קודם כל, אני בחוויה שלי, מי שהנחיל את העניין של ההשכלה, השכלה, זה היה המוטו של אמא, ואבא מאוד תמך בזה. ואבא מאוד תמך בזה גם כדי להחזיר לאמא איזו משאלה שהלכה לה לאיבוד. כי היא הייתה תלמידה מאוד טובה, אמא שלי. ורצתה מאוד, הייתה לה תשוקת למידה מאוד גדולה, אבל מנסיבות כלכליות היא לא הצליחה בקושי לסיים את התיכון. מהאהבה שלו לאמא, שספג את הכאב הזה שלה, אמר אני אפצה את זה דרך היצירה הזאת שנקראת המשפחה שאנחנו יוצרים, הילדים שלנו יהיו מלומדים. אעשה את הכל שיהיה לך נעים, נכון? היא הייתה מזכירה אצל איזה עורך דין מאוד מפורסם בירושלים, עורך דין רבינוביץ'. אני באתי כנער שליח, מילאתי מקומו של יוסי אחד שהיה הנער שליח שלהם, ועשיתי את ירושלים לאורך ולרוחב.
ועשיתי כל משהו. בגלל זה היא אוהבת ללכת מהר. טיק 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 טיק. ועזבת שולחנות של 10 קילו. רצה מפה לשם, עושה, מביאה, בו זמנית, גם איתנו, גם עם האחיות שלה, גם עם אמא שלה. אחרי העורך דין, גם עוד חברה שאמרה לי, אני עובדת בבנק דיסקונט. בואי תציגי מועמדות. מנהל כוח אדם אמר לי, לכי, זה בשעה 11 בבוקר. לכי לסניף מחנה יהודה, תתחילי לעבוד. אמרתי לו עכשיו, ב-11, אמרת, איציק נולד אחרי יום עבודה בבנק דיסקונט. כשהשיר זיכרון של שמחה מבורך היום. אבא שלי פפוקה. זה פפוקה כי הוא בולבנה. פפוקה זה מסכן פפוקה זה בקורדית? מסכן, אבל זה שם קוד. פפוקה כל אחד. ברגע שנולד אמיר, חזר הכל כבוד המשפחה. השתנה. כבוד המשפחה הוא שם. רקדו איתנו. מה זה, רקדנו בלילה. היה משהו מאוד גדול, מאוד טוב שקרה להם כשנולדו שני הבנים. אחרי שנולד יוני, אז בעצם החלטת שאת חוזרת לעבודה. כן. 21 שנה ישבתי בבית, ילדתי, גידלתי, הוצאתי ללימודים את הילדים. אז אמרתי, די, עד פה. עכשיו אני אצא קצת לראות עבודה, לראות מה קורה בעולם. פגשתי חברה שעבדה איתי במשרד של עורך דין רבינוביץ', ואמרתי לה, שרה, יש אפשרות, את יכולה למצוא לי איזו עבודה. היא אומרת לי, בואי למבקר המדינה. למחרת הלכתי, על המקום הושיבו אותי, ועבדתי שם. קרוב לשנה. בן כמה הוא היה? 4? יוני כן. וזה כאילו היה לו קשה בטח. יוני. תראה איזה שלט. אתה רחוק מזה. זה אמא שהיא שומרת ראיות. וואו, זה יפה. אוי, תשבי ליד אמיר. וואו, איזה דבר זה. מירי האומן של יוני. הם הילדים הזלמודים. היה לי תמיד בעד זין לגימל. זה אתה? אני חושב שזה הייתי אני וזה יוני. הייתי מוריד את המעיל עד שעה 5 בצהריים, שאמא שלי הייתה מגיעה הביתה ומורידה לי את המעיל. שואלת אותי, למה אתה עדיין עם מעיל? תגידי, אבל רבקה, איך היה אחרי כל כך הרבה שנים לחזור לעבודה פתאום? היה טוב. הרגשת שחרור? מה הרגשת? רציתי לעבוד, רציתי ליצור עוד משהו חוץ לבישולים בבית. הייתה גם אשת עסקים. גם רציתי שיהיה לך, היא רצתה, אמא שלי רצתה לחוש עצמאות. אנחנו הדור החדש. כן. הם הדור שאמא שלי תלויה בו, אנחנו הדור שאבא שלי תלוי באמא שלי. כן. מה הייתה הסיבה שעברת לאוניברסיטה אחר כך? כי רציתי לעבוד בבוקר. שם עבדתי אחרי צהריים. וכמה זמן היית שמה? 7 שנים. 7 שנים. עד שקרמי אמר לי, בואי תעבדי איתי בבריכה. ואחרי הבריכה בינתיים בנו את האולם. ואז באולם? באולם הוא אמר, את חייבת להיות איתי. אמרתי לה שאני לא לוקח העבודה הזאת בלי יד. הרגשת שאתה ממש צריך אותה לידך. כי את מה שהלב שלי בחר. אני מהצבא הייתי עובד איתה באולם, בבנייה, בפה ושם. וראיתי את אותה אהבה בעבודה שהייתה להם. נכון אבא, תספר קצת על אהבה לאמא. אני מעריך אותה, אוהב אותה. אני מאוד אוהבת את סבתא רבקה. יש לה לב טוב, היא כל הזמן עוזרת לנו. תמיד עוזרת, מקשיבה. ומציעה לנו דברים, ואני אוהבת להיות גם בבית שלה, ואני אוהבת להיות על הכיסא המתנדנד שלה. סבתא רבקה בשבילי היא התגלמות המונח בית. לא משנה איפה אתה רואה את סבתא בעולם, אתה יודע שהגעת לבית, לנחמה, לעיטוף, וכשאתה מגיע לבית של סבתא, זה הכי בבית בעולם.
תמיד גם היו אצלה אנשים באים ונהנים לשבת איתה. היא הייתה פשוט מושכת אל האנשים. ואני אוהבת את הכיסא מנהנת שלו ואני אוהבת אותה. סבתא רבקה בשבילי זיכרונות ילדות מאוד שמחים ואוהבים, ומישהי שליוותה אותי ותמשיך ללוות אותי לאורך כל החיים. העין הבאה שלי הייתה קוראת לה בומים אימא. היא מבחינתה אימא של כל האימהות בעולם. היא מייצגת את הסמל של אימא. ואני מקווה להיות חצי מהאימא והסבתא שהיא הייתה, כן, כמוה בעולם. היא השורשים של האהבה שלנו, ולנצח היא בליבנו. אוהבים אותך סבתא רבקה. כל המעשים הטובים שאנחנו עושים, בין מחשבה, בין בדיבור, בין מנעשה, ויהיה הכל לזכות בננו, בורתנו, רבקה בת ז"ל. אני מברכת את כולנו שנהיה בריאים, כמו שאמא ואבא שלי בטח מברכים אותנו. ויברכו את כל בני המשפחה. אמן. אני מברכת את כל המשפחה, הילדים, החתנים, הקהלות, הנכדים והנכדות, לברכת חג שמח, חג אורים שמח, שיהיה אור לכולם בחיים מפה והלאה. אמן. אור יקרא לבן עם בת ונזכרה כמו שבת. נעים שמכם ולא יושבת, שובו נוחו ביום שבת.